עם ישראל יש לו תורה אחת, יש לו אמא אחת, יש לו אבא אחד, יש לו אלוקים אחד, ויש לו השם אחד, יש לו פסח אחד, יש לו חנוכה אחד, יש לו הכל אחד. ממתי עם ישראל זה עם שמאמין באלוקים אחר? ממתי עם ישראל מאמין בשטויות, במיץ עגבניות כמו מזלות? אתה יודע כמה אנשים באים אליי עם שטויות? הייתי אצל איזה רב פלוני, והוא אמר לי שאני ובת זוגתי לא נסתדר. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי השם שלי זה רענן. אמרתי לו, ברוך השם. ומה השם של הגברת? אדווה. אמרתי לו, ו... הוא אומר, והרב עשה גימטריות ומספרים, ואמר לי שבהתאמה זה לא מסתדר לו. אמרתי, תגיד לרב שלך שהוא ישו. הוא אומר לי, למה הרב? אמרתי לו, תראה, במקום שאני גר בו, היה זוג שהתגרש לא מזמן. אתה יודע מה היה השמות שלהם? אומר לי, לא. אמרתי לו, יעקב ורחל. אומר לי, נו. אמרתי לו, אתה זוכר איפה היה יעקב ורחל? אומר לי, כן, בתורה. אמרתי לו, וזה יסתדר? לדעתי כן, הוא אומר לי. אמרתי לו, מה זה לדעתי? יוסף ובנימין יוצאים משתיים, מי? זה לא מסתדר, מסתדר וחצי. אמרתי לו, אתה חושב שיעקב ורחל לא מסתדרים בגלל השמות, או בגלל שהם לא מסתדרים כי הם פשוט לא מסתדרים? רבותיי, מי שמבטל חתונה, מי שמבטל זיווג, מי שמבטל שידוך, בגלל שאין התאמה בשמות, שידע שהוא כבר לא יעקב, הוא עשיו. הוא כבר לא יהושע, הוא ישו. הוא כבר לא הר המוריה, הוא הבתולה מריה. הוא רק נדמה לו, הוא חי בנדמה לי, שהוא חי כמו יהודי.